שעה בשבילי זה 40 דקות, שעה ו10 דקות שאני לא חייב כלום לאף אחד. אני מרגיש את הלב שלי דופק ואני שומע את המוזיקה שאני אוהב. אני גם שר תוך כדי ריצה ולא אכפת לי משום דבר וזה כיף. וזה נותן לי כוח לאחרי זה. וגם אני תמיד מרגיש חי אחרי שאני רץ, מרגיש כזה פרש. כל קעקוע אצלי מסמן לי משהו, אם זה קשור למוזיקה או אם זה קשור לדברים שאני מאמין ואוהב או וכולי. סרטתי קעקועים עם ההורים כי אני יודע שהם פחות יאהבו את זה. ואמרתי לעצמי אני אעשה את זה בכל זאת כי זה מה שאני רוצה, אבל אין לי כוח להתמודדות הזאת מולם. איכשהו היה לי בראש שאם הם יודעים על זה הם לא ירצו אותי יותר או משהו כזה. שלי בכיתה ט' והייתי יוצא עם חברים שלי הדרוזים מהכפר לחיפה, אני הייתי אדם וכל השאר היו יוסף, הייתם, אמין, שמות כאלה. אז הם היו מסכמים ביניהם לפני היציאה איזה שמות אחרים, עבריים יותר, יהיו להם לפני היציאה כדי לעבור סלקציה, כדי לא להרתיע בנות. ואני זוכר גם היינו מסכמים לא לדבר בערבית כשאנחנו בהתקהלות עם מלא יהודים מסביב. זה פשוט ככה, ואני הבר מזל שלא היה לו מבטא כי עובד עליו, וגם השם שלי שונה. ישבתי בבית עם דף עם אותיות שהן ידעות רש, וניסיתי להגות אותה בתור רש ולא רש. עכשיו אני יכול להגיד את שניהם, גם רש וגם רש. תרגול. בעיניי נזרקתי מדליה, מבחינה חברתית. אז הקיבוץ הוא מקום שהגעתי אליו, או בית ספר, בגישה של אני רוצה שיאהבו אותי כמו שאני. אני אעשה הכל כדי שיהיה לי חברים, אני אעשה הכל כדי להיות מקובל בחזרה. תשמע, אני שונה, אין מה לעשות לזה. גדלתי על ערכים שונים. עד גיל 15 חייתי בחברה שהיא שונה לגמרי מהחברה היהודית. אבל אני מרגיש שונה. פעם האחרונה שהייתי בארוחה שכולם היו נמצאים בה, כמעט כולם, זה היה לפני שעברתי לתל אביב. אני מרגיש מחסום כאילו אם לפתוח שיחה או משהו כזה. וגם אני מרגיש לא מחובר למשפחה. זאת אומרת נושאים כמו לבנות בית ולחסוך וכולי, נושאים של לא בא לי לדבר עליהם, זה נושאים שאני מרגיש שטחנתי אותם במשפחה כל כך הרבה פעמים שאין לי כוח כבר. אני מרגיש שאין לי שום קרקע משותפת. מה שכן מחזיק זה האוכל. כן, כן. אני ואמא שלי אין לנו דיבור, כן? אין לנו נושא לדבר עליו. שום מצב. אז בתקופה שהייתי בבית הרבה, אמא שלי מבשלת לכל האח במשפחה מה שהוא רוצה. זה לפי בקשה, אשכרה שף פרטי. אז כל התהליך של הכנת האוכל זה הקרקע המשותפת שלי איתה. זה גורם לעוד אסוציאציות ולעוד שיחה וכולי וכולי וכולי. אבל חוץ מזה מרגיש מחסום כאילו אם לפתוח שיחה או משהו כזה.
קטע שאני רוצה להתנתק, אני רוצה להתנתק מהעניין הזה של דרוזי. לא רוצה את זה, אני לא אוהב את זה. אם את שואלת אותי מה אתה עושה עכשיו בחיים, השאלה שלי פשוטה, אני מחפש את עצמי. פיזית שום דבר לא השתנה, אבל בפועל אני שיניתי את התפיסה שלי בראש. אני כן מרגיש עכשיו יותר טוב ויותר בנוח עם עצמי ועם כל הסיטואציה ההזויה הזאת שאני גר בה. יחסית לפני חודשיים, 3 זה היה. בימינו יותר ויותר אני כן מפתח לעצמי צד שאוהב את החברה הדרוזית שאני בא ממנה. לאורך הרבה פעמים אמרתי שהחברה היהודית יותר טובה, ועם השנים אני מגלה שהחברה היהודית לא יותר טובה. אני לא חושב שיש חברה שהיא יותר טובה מהשנייה. שוב, בכל חברה יש את הדברים שאני פחות מתחבר אליהם ויותר מתחבר אליהם. בחברה הדרוזית, אני לא אוהב את זה שאי אפשר להיות עם מישהי שהיא לא דרוזית. אני לא אוהב את זה שלא מקבלים הומואים בחברה. ואני גם לא אוהב את זה שיש לגברים יותר זכויות מבחינה חברתית מאנשים. ועם הזמן, כמו שאמרתי, שהתחלתי להסתכל יותר על הדברים הטובים בכל חברה מאשר על הדברים הרעים בכל חברה, אז התחלתי יותר להסתכל על הצד שאני יותר אוהב בעניין הזה. אני מגיע לבקר בבית ואני אוהב את העניין הזה של הקשר עין ושל החום ושל האהבה. והתחלתי פחות להסתכל על עניין שאני מרגיש חנוק. זאת אומרת, אני הולך לבקר את סבתא או את ההורים וישר מכינים לי אוכל וכל מה שאני צריך אני מקבל ודואגים לי להכל, כל הצרכים שלי מאלף עד תף. וזה דבר כיפי. היו פעמים שלא ערכתי את זה. ראיתי את זה בתור דבר מאיים. אני חושב שזה עניין אפשרי, כן? אני חושב שזה עניין מאוד אפשרי לחיות בשתי זהויות. זה מאוד מעניין, זה מאוד מגוון, ובאותה מידה זה משהו שצריך לעבוד מאוד קשה בשבילו. מבחינתי, כשאני מצליח להסתכל על זה בצורה יותר טובה, אז אני מנצח. מבחינתי, אורח החיים שלי הוא אתגר יומיומי שאני צריך להתמודד איתו בכל יום. עכשיו את רואה אותי ביום טוב שלי שהרבה דברים השתנו ואני מרגיש מאוד טוב. אם עכשיו אני אסע יותר הביתה, התשובה היא כן.